כל אחד מאיתנו צריך לדעת אמונה, זה לא צריך לאמור להיות איזה משהו שמן השפה ולחוץ. כן, מאמין, מאמין, מאמין. מה אתה עושה עם זה? בסדר, מאמין. הכל טוב, מאמין. מה, אני יהודי? אני מאמין. אותה אמונה סטטית כזאת, גם התוצאות שלהם אפס. אתה יכול לראות יהודים שאומר לך שהוא מאמין והוא לא שומר שבת. הוא מאמין והוא לא מברך על משהו אחר, הוא מאמין והוא לא מתפלל, הוא מאמין והוא מסוגל לעבור על כל היסורים שבתורה, אבל אני מאמין, אני יהודי מאמין, אני מסורתי. אני שואל לכם שאלה, רבותיי, הרי אתה מאמין בבורא יתברך, אתה עושה קידוש בליל שבת. אתה הולך לבית הכנסת, הכיצד ייתכן, רבותיי, הפרדוקס הזה, שמצד אחד אתה מאמין ומצד שני אתה מורד במי שאמר בעולם בחללך את השבת? שאלה לי. אני לא מצליח להבין את זה, או שאני לא מאמין, או שאני כן מאמין. בליהו הנביא צועק, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם הבא אלוהים אלוהים ילכו אחריו, אם אדוני אלוהים ילכו אחריו. מה הקטע של האמצע הזה? מאיפה זה בא? אתם יודעים מאיפה זה מה? הוא אשר אמרתי. אם האמונה לא כאש להבה בוערת בתוך הבטן של האדם, רבותיי, אז באמת הוא מאוד רדוד. כמו שאמרתי עשרות פעמים, כגובה האמונה של האדם, כך גובה העבודה שלו הייתה בורא. כמה אתה מאמין יותר, אתה עובד יותר. מרן הרב עובדיה הייתה לו אמונה ענקית, הוא עבד את הקדוש ברוך הוא בעבודה ענקית. הרב שח עליו השלום, אמונה ענקית, עבודה ענקית. בן איש חי, אמונה ענקית, עבודה ענקית. תעלה למעלה, רבנו הארי, תעלה למעלה. כמה שהאמונה יותר גדולה, רבותיי, עבודה הרבה יותר גדולה. וכשנגיע לדורו של משה רבנו, רבותיי, זה שמה, זה דור דאז, אנשים שהם חיו אלוקות.